כן. אתה שמעת את הרעש? מאיפה הסתכלתי? שמעתי רעש. בקיצור, תקלת הטרללות. זה השתנה, זה לא מלא. לא, זה לא נראה לי מתכנן. לא ראינו בעיקרון. נגרי שמישהו לא נפגע שם. אני ממש מקווה. זה יותר גדול ממה שזה נראה. לא פגע בזה כלום? לא. משהו מוזר עם הלבניות פה, נראה כאילו אחת פה התמוטטה או שמפילים אותה, אני לא יודע מה קורה.